כמחצית מהחמצן שאנו נושמים מגיע מצמחים יבשתיים. אולי אף פעם לא חשבתם על זה, אבל החצי השני מגיע מהאוקיינוסים. חלק ניכר ממנו מגיע מתהליך הפוטוסינתזה, המבוצעת בידי חיידקים ימיים הקרויים ציאנובקטריה. בתהליך הפוטוסינתזה מקובע פחמן דו-חמצני, ויחד עם אור השמש נוצרים סוכרים וחמצן, שמשתחרר לאטמוספירה. תהליך זה נעשה באמצעות שתי מערכות שונות העובדות יחדיו, 2 ו-1. חיידקי הציאנובקטריה נמצאים, בדומה ליצורים אחרים, בסכנת הידבקות בנגיפים. יצורים זעירים המשעבדים אותם לצורך התרבות וניצול האנרגיה של החיידקים, עד שבסופו של דבר הם מפוצצים אותם. בשנת 2009, קבוצת המחקר של פרופסור עודד בז'ה מהפקולטה לביולוגיה בטכניון חשפה באמצעות אלגוריתמים כי קיימים נגיפים הנושאים גנים למערכת אחת של הפוטוסינתזה החיידקית. הגענו לשאלה המעניינת, למה שנגיף יישא חלבונים פוטוסינתטיים כשהוא נטפל לחיידקים שגם ככה מייצרים אנרגיה באמצעות פוטוסינתזה? בשביל לענות על השאלה הזו, החל מרוץ מדעי למציאת הנגיף ובידודו במעבדה. צוות המחקר בהובלת פרופסור דבי לינדל ופרופסור עודד בז'ה אסף דגימת מים המכילה נגיפים רבים לאזור איי קרוליינה ממרכז האוקיינוס השקט. בשלב זה, דוקטור סבטלנה פרידמן הדביקה 18 זנים שונים של ציאנובקטריה עם הדגימה שנאספה. זני החיידקים שהתפוצצו ומתו נבדקו באמצעות טכנולוגיות מתקדמות, שאפשרו לחוקרים לבודד את הנגיפים נושאי המידע הגנטי של מערכת אחת. בהמשך, הצליחו החוקרים לחשוף את כלל הגנום של הנגיף וכן את החלבונים שהוא יכול לייצר. בדיקה של קרומי החיידקים הראתה כי החלבונים הפוטוסינתטיים מקורם בנגיפים. והנה קיבלנו את התשובה הפשוטה והאלימה לנשיאת המידע של הנגיף, לשעבד עד המוות. הנגיף נושא גנים שמייצרים את חלבוני הפוטוסינתזה הספציפית של המערכת הראשונה, המאפשרת לו לנצל את אור השמש להפקת האנרגיה הדרושה לשכפולו ללא הפסקה, תוך כדי חישוב מסלול מחדש של מנגנון הפוטוסינתזה בחיידקי הציאנובקטריה, עד שהם מתפוצצים ומתים. זו הפעם הראשונה בה מבודד, מרוצף ונבדק נגיף המכיל גנים פוטוסינתטיים משתי המערכות הפוטוסינתטיות במעבדה. נגיפים כאלו משפיעים על מחזורי הגזים בכדור הארץ של הפחמן הדו-חמצני המעורב בשינויי האקלים והפקת החמצן אותו אנו נושמים, שכן ההדבקה מפחיתה את קיבוע הפחמן ויצור החמצן על ידי הציאנובקטריה.